ישנה. אינו מבין בשום פנים לאן כולם נמהרים, פריצה לקראת אשר יודע מה. אז מתפרה אלוהו אומר שקצת פחות זה קצת יותר, צריך למתוח יותר מדי אפשר בעגלה בזמן קריב, אך אם נרוץ מהר מהר אז כל העסק יישבר, על כן כדאי עוד פעם להמשיך. שליפה האלון אומר שקצת פחות זה קצת יותר,